מוכנים? הכל? סבבה. אז טוב לראות אתכם שוב. כמו שדיברנו קודם, אני עשיתי כבר הרצאה אחת על דיבאגינג לפני כמה זמן, וזה לא בדיוק המשך ישיר, זה בערך חלק מאותו סיפור. זאת אומרת, ההרצאה הקודמת שלי הייתה על פרק מסוים, על חלק מפרק מסוים בספר שלי, זה על חלק מתוך פרק אחר בספר שלי, אז לאט לאט בהרצאות אני מקריא לכם את כל הספר בגדול. הנושא שלנו הקודם היה על הדיבאגר עצמו. עכשיו, 95-98% מהבאגים שאתם תדברו לאורך הקריירה, אתם בדרך כלל תפתרו אותם בתוך ה-ID בדיבאגר. וזה סבבה, זה איך שזה צריך להיות. הנושא שאנחנו מדברים עליו היום הוא רלוונטי לאותם 2%, אולי 1% מהבאגים שאתם תתקלו בהם לאורך כל הקריירה שלכם. אם לא תשתמשו בזה אף פעם, זה מזלכם, כן? כי הכלים שאני מתאר פה היום הם לא הכלים הכיפים. הם הכלים שבנויים לבאגים האלה, שבגללם אנחנו קוראים כתבות בעיתון על הייתי פעם בהייטק והיום אני יינן בזיכרון יעקב, או התחלתי לגדל כבשים בלפלנד, כן? הם הבאגים האלה שבגללם כבר אין לי שיער עד לפה, כן? אני רואה שהרבה פה נתקלו בבאג הזה בעבר. אז זה סוג הבאגים שאנחנו צריכים להיות מוכנים לקראתם במידה מסוימת, כי כשאנחנו נתקלים בהם, אז אנחנו צריכים לחפש בארגז כלים אחר מארגז כלים שיש לנו בדרך כלל. והיום אני אדבר על הכלים מהסוג הזה. אבל לפני שאני אגיע לזה, אז ברגע שהקליקר שלי יעבוד, אני אדבר גם כן 2 מילים עליי, מעבר למה שחיים דיבר. עשיתי הרבה דברים לאורך החיים שלי, ודרך כלל אם אתם רוצים, כל הדברים שאני מדבר עליהם פה וכל זה, אתם יכולים בסושיאל שלי לראות את הכל. יש לי יוטיוב ווובסייט, debugagent.com, שיש שם, כל מה שאני מדבר עליו, יש שם כבר, ועוד הרבה דברים נוספים. אבל מה שמשמעותי יותר היה שלאורך השנים שעבדתי בסאן מייקרוסיסטמס ובכל החברות האלה, מה שהיה יותר משמעותי היה 10 שנים שעבדתי בתור יועץ. שזה אומר שעבדתי בערך באיזשהו 100 חברות, משהו כזה, וזה בערך לבוא ככה, כמו בסלון, ולהגיד, אני יודע יותר על החברה שלכם מאשר שאתם יודעים, כן? זה בערך העבודה. וכמובן, אנשים לא לוקחים את זה טוב. אז צריך להיות מסוגל לגבות את זה. ואיך שמגבים את זה, זה לידי לדעת לדבג קוד שהוא לא שלי, להיכנס לחברה, לתחום שאני בכלל לא מכיר, ולפתור בעיה שהם יושבים עליה מלא זמן ולא מצליחים לפתור אותה. ובשביל זה צריך כלים מיוחדים, וזה איך שנכנסתי לתחום של הדיבאגינג מאוד עמוק, ולתחום של הכלים של הדיבאגינג. וגם כתבתי, כמו שאמרנו, כמה ספרים, שאתם יכולים להעיף מבט אחר כך, שהעמדתי שם. עכשיו, כשאני אומר כלים חיצוניים לדיבאגינג, זה תחום עצום, שאני לא אפילו אגע בקצת ממנו פה. ואני רוצה להעיף מפה, קודם כל, חלק עצום מהכלים המשמעותיים. אז נניח כל הכלים החיצוניים שאנחנו משתמשים בהם ל-development, דברים כמו curl, JQ, postman, כל אלה, כן? לא רלוונטיים, כי זה כלים שאנחנו משתמשים בהם ל-development. אתם מכירים את הכלים האלה, אתם לא צריכים טוטוריאל על זה. כן? אני לא אדבר איתכם על Browser Development Tools, יש הרצאה נפרדת, בעתיד יום אחד אולי, ואני לא אדבר איתכם על כל הדברים האלה. זה לא מעניין מהבחינה של ה-debugging aspect, כי אתם מכירים את זה כבר. אני גם לא אדבר על observability, גם תחום נפרד, כל התחום של observability, הרצאה נפרדת, גם בלגן אחר. מישהו פה מכיר את D-Trace? אף אחד לא מכיר. אוקיי, מישהו ישתמש ב-D-Trace. וואלה, מדהים, מדהים. בדרך כלל כשאני עושה את ההרצאה הזו, אף אחד מעולם לא ישתמש ב-D-Trace. ויש סיבות למה אף אחד מעולם לא ישתמש ב-D-Trace. כי זה... יש לו בעיות. ואני עדיין מאוד אוהב ללמד אותו, כי הוא כלי אחד הכי מדהימים שיצאו אי פעם לתחום הזה, וזה שווה לדעת מה אפשרי, למה אפשר לשאוף בעולם טוב שבו כל הבעיות נפתרות בצורה כל כך יפה, ואם אתם במקרה משתמשים במק או אפילו בצורה מפתיעה מאוד בווינדוס, אז יש צ'אנס שאולי באמת יום אחד תרצו להשתמש ב-D-Trace. והסיבה שהוא כלי מדהים, זה שהוא בא לעולם בתקופה מאוד מאוד שונה, שסאן מייקרוסיסטמס הייתה קיימת עדיין, והייתה חברה נפלאה, אני מוכרח לומר, ובשנת 2004 הם הוציאו את הכלי הזה שעשה פשוט מהפכה טוטלית בכל התחום של דיבאגינג.
למה? למה סאן כל כך מיוחדת ולמה היא החברה היחידה שיכלה להוציא כזה דבר? כי חוץ מאפל היום, סאן הייתה החברה היחידה שעשתה את הכל מהצ'יפ עד למערכת הפעלה למטה. כל הדרך, כאילו את הצ'יפ, את החומרה של המחשב, את המערכת הפעלה, את הכלי פיתוח מעל, את ה-JVM, הכל, סאן עשתה לבד. ואז זה אומר שכאשר אני בא לסאן ואומר, יש לי באג ואני חושב שהוא באג בקרנל, אז הם פתאום בבעיה. המפתחי קרנל שלהם אומרים, תוכיח. אני אומר, רגע, אתם תוכיחו שזה לא הבעיה בקרנל. ואז מתחיל להיות back and forth. וזו בעיה די הגיונית שקורית כאשר יש לכם ספק מסוים והוא ספק אחד. היום הבעיה עוד יותר חמורה נניח כשיש לכם הרבה ספקים נפרדים. אז הם המציאו את דיטרייס, שדיטרייס הוא הכלי היחיד בעולם שמדבג את הכל, ממש את הכל, כן? מהקרנל, מממש הסף של החומרה, כל הדרך עד למעלה ממש לבייט קוד. ומאפשר לכם לעשות אינסטרומנטציה בכל level של המערכת. שזה דבר שפשוט לא קיים ולא היה קיים מאז ואף אחד אחר לא עשה. זה הקטע מטורף עם זה, שדבר כזה נשמע נורא יקר מבחינת ביצועים, כן? שזה דבר כאילו, דבר כזה הולך כאילו לטחון את המחשב בדרך כלל. אבל דיטרייס, הקטע המהפכני שלו, שהוא זול. הוא לא מערכת שהיא יקרה בשום צורה שהיא, היא לא עולה בביצועים, היא מסוגלת לרוץ אפילו בפרודקשן, שזה דבר שעד היום רוב הכלים האלה שמסוגלים לתת פסיק ממה שדיטרייס נותנים, ואנחנו נראה כלי שנותן פסיק ממה שדיטרייס נותן, והוא טוב, לא מסוגלים לעשות את זה בפרודקשן. זאת אומרת, זה כלי פשוט פנטסטי בצורה שלא יאומן. אבל, כמו שאתם מבינים, לכל דבר צריך שיהיה לו עקב אכילס. כן? אי אפשר שיהיה אותו גיבור על שהכל מושלם אצלו, צריך את העקב הזו שתמיד בדיוק בה פוגעים. ודיטרייס יש לו חתיכת בעיה רצינית, שהוא כלי כזה מורכב. הוא צריך תפירה עמוקה בתוך הקרנל. ובתור כלי שצריך תפירה עמוקה בתוך הקרנל, זה יוצר בעיה מאוד גדולה לשלב אותו בתוך המערכת הפעלה. וגם צריך לשלב אותו בכל הרמות מעל, כדי שיהיה תמיכה להשתלב. זאת אומרת, ה-JVM עצמו צריך לשלב אותו, כל השכבות מעל צריכות לשלב אותו. וסאן באמת שילבה אותו פנימה בהכל. אז אם אתם עדיין עובדים סולאריס, איזה כיף לכם, אתם יכולים באמת להשתמש בזה. אני מניח שאתם לא חלק מאותם חבר'ה שעדיין עובדים בסולאריס, אבל כל השאר צריכים או להשתמש נניח במק בשביל דיטרייס, שבמק הוא בילט-אין, או להשתמש בווינדוס שאפשר להתקין דיטרייס בצורה מאוד מפתיעה, אפשר, עובד, או לקחת דיסטריביושן של לינקס שכולל דיטרייס, שלמרבה הצער לא תפס, והסיבה שזה לא תפס, זה הסיבה המסריחה ביותר שיש, לייסנסינג. אז עשו מודיול חיצוני, עשו דברים כאלה וזה, אבל פשוט רוב הדיסטריביושנס לא באים עם זה, זה בלגן. אחרי הרצאה היום אולי תגידו, רגע, שווה לי להתחיל לעבור לדיסטריביושן כזה, אני לא מכיר אף אחד שעובד עם דיסטריביושן שכולל דיטרייס, בפרודקשן באיזושהי צורה, עם כל היתרונות האלה. למה? כי כלי דיבאגינג זה דבר, זה ביטוח חיים, ורוב האנשים לא קונים ביטוח חיים, אלא אם כן הם במצב שהם צריכים את זה. וזה דבר שפשוט קשה מאוד למכור, אז דיטרייס נפל בצד הדרך למרבה הצער מהבחינה הזו. אז במק, כאשר אנחנו רוצים להריץ דיטרייס, יש בעיה אפילו יותר גדולה. פעם בעבר זה עבד out of the box. באיזשהו שלב מסוים, אפל הוציאו דבר שקוראים לו System Integrity Protection, שחוסם את הדיטרייס, ולמעשה חוסם מלא דברים שהם ברמת הסיסטם, כי הם, אין מה לעשות. יש פוטנציה של Security Vulnerability, כי זה דבר שיורד כל כך עמוק לתוך הסיסטם, אז הם חוסמים את זה by default, וצריך לחסום את הדבר הזה, במידה מסוימת. שזה כמובן, ה-System Integrity Protection, זה, אם אתם הולכים לעשות לו Disable, אז קחו בחשבון, תיזהרו, כן? זה מגן עליכם, וכדאי מאוד מאוד להיזהר, אבל זה איך שעושים את זה. עושים ריבוט ל-Safe Mode, ל-Recovery Mode, באמת, ומריצים את הפקודה הזו. אם אתם רוצים להיות יותר זהירים, אתם יכולים לעשות דבר כזה, להחזיר את זה חזרה, אבל לעשות Exclude ל-Ditrace. ואז בפוטנציה זה יעבוד בסדר, אני לא יודע, אני פשוט עשיתי Disable, כן, אני ממש שונא את ה-System Integrity Protection, הוא ממש מעצבן, עושה מלא בעיות.
אבל זה מאפשר למעשה לחסום לאפשר את ה-dtrace, ואז פקודות dtrace יעבדו. עכשיו, בואו נסתכל על Hello World dtrace, וזה חתיכת פקודה כמו שאתם רואים לעשות Hello World שמה, וזה נראה קצת מפחיד, אז בגלל זה נעבור על זה שלב שלב. אז הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות זה sudo, כי כל מי שלא יוניקסי במקור, שאני מניח שכולם כבר עובדים פה עם לינקס ויודעים מה זה sudo, אני מקווה מאוד, אנחנו צריכים גישת root מלאה בשביל dtrace, כי dtrace הוא מערכת סיסטם מאוד כבדה בפנים. אבל מה שמעניין זה הדבר הזה, הפרוג. ב-dtrace, איך שאנחנו עובדים, זה למעשה שפה שהיא event driven. מה זה אומר? זה אומר כל דבר שאנחנו כותבים בתוך dtrace צריך לשבת על callback של event, ושמה הוא יכול לעשות משהו מעניין. תחשבו על זה event driven language, כמו כל זה שאנחנו עובדים לפי eventים, כמו node, כמו בגוי כאשר אתם כותבים, אז יש לי event, ופה אני מגדיר איפה אני רוצה לקבל event. אז הפרוג מורכב למעשה משני אלמנטים, תשימו לב, יש פה שני אלמנטים נפרדים שאני עושה עליהם פרוג, עם פסיק ביניהם, ושני האלמנטים האלה כוללים כל אחד 4 אלמנטים נפרדים. אז בואו נסתכל עליהם אחד אחד. הראשון זה הפרוביידר. הפרוביידר במקרה הזה זה סיסקול. סיסקול אומר, אני רוצה לשים איבנט על הקרנל עצמו, ממש על קריאה של הקרנל. שני איבנטים של הקרנל. הדבר השני זה המודיול. בדרך כלל המודיול משאירים אותו ריק, בכמעט כל הדוגמאות של dtrace שאני ראיתי. זה אתם יכולים לכתוב פה קרנל או דברים כאלה ולהשתמש בזה, אבל בעיקרון זה, ברגע שאני סיסקול אז זה לא רלוונטי. הדבר השני זה ממש פונקציית קרנל, ממש קריאה לתוך הקרנל עצמו. זאת אומרת, וזה לא קשור לג'אווה, שימו לבד, פה אנחנו לא מדברים בכלל על ג'אווה, זה יעבוד לנו לכל דבר שהוא, כל קריאה שהולכת ל-write או ל-send to operation של הקרנל, תגיע לפה. הדבר האחרון זה פשוט השם, לא מעניין כל כך. ובסוף אני עושה עוד תנאי שאני רוצה רק PID אחד ספציפי לתפוס, זאת אומרת Process ID. אני רוצה רק לאפליקציה אחת לעשות את האינסטרומנטציה. אחרת אני אקבל מידע על כל הפרוססים במערכת, כל הרייטים, כל הסנטוז שהם עושים. וזה קצת יפוצץ את האוטפוט, אז זה לא משהו שאני בהכרח רוצה. ופה אני יכול לתת כפרמטר את ה-Process ID, זה למעשה ה-Process ID שמגיע לשם, וזה אומר שאני רק אקבל את ה-writes ואת ה-send to's של Process ID 9999. עכשיו, עד פה זה רק היה הקשירה לאבנט. זה הקוד, ושימו לב, זה ממש קוד שנראה כמו C. זה לא C, זה שפה דומה ל-C, אבל ממש printf עם הסינטקס של האחוז והסוגריים וכל הדברים האלה, ממש printf רגיל כמו שאתם כותבים ב-C. ופה אני כותב למעשה 3 משתנים, כן, את הראשון אני כותב בסוגריים וזה משתנה נומרי, שזה ה-Process ID, אחרי זה את השם של הפונקציה שקורית, כיוון שיש לי 2 פונקציות, write ו-send to, אז אני כותב את השם של הפונקציה, ואחרון, ממש את ה-value שיש לפרמטר הראשון שהפונקציה מקבלת, זאת אומרת, ממש כל קריאה ל-send to או ל-write בתוך הקרנל, עכשיו מגיעה ונכתבת לי לקונסול, כן? אז Process ID 999 קרא ל-send to, ונתן לו את הפרמטר הזה, כן? ואחרי זה הוא נתן לו את הפרמטר הזה. אני ממש יכול לעשות לוג בתוך הקרנל לאפליקציה חיצונית, שאין לי אפילו את ה-source code שלה, ולראות למה היא קורית בתוך הקרנל, ואני יכול לעשות את זה בפרודקשן, כן? אז print line debugging, בלי לכתוב שורת קוד במשהו שבכלל אין לי את ה-source code שלו. עכשיו, כשאנחנו מדברים על לעשות דיבאגינג, אז תחשבו על תנועת מלקחיים, על תנועה כזו של מלקחיים שאנחנו לוקחים דברים משני הצדדים ומנסים למחוץ את הבאג. והרבה פעמים, כאשר אני רוצה לראות מה קורה מתחת לפני השטח, בדיבאגר אני רואה משהו מסוים, אבל במציאות לפעמים קורים דברים אחרים. ופה אני יכול להסתכל ברמה הכי נמוכה, לאן דברים מגיעים, עד לרמה של הקרנל עצמו, ולהבין מה קרה מתחת לפני השטח, ולעשות וריפיקציה לאיך הדברים באמת מתנהגים. האם באמת הוא הגיע לקריאת סיסטם הזאת, האם לא, ומה הוא עשה, בכמה פעמים, ואולי מישהו אחר קורא ל-API הזה מאיפשהו, ואולי בכלל קוד חיצוני שאני קראתי אליו, אם אני קורא ל-Native Code, מה ה-Native Code הזה עושה?
אני יכול ממש לבדוק את כל הדברים האלה, ואני יכול לבדוק את זה על מחשב פרודקשן. מטורף, כן? שזה אפשרי לעשות כזה דבר. עכשיו, אני לא מבין את הקוד שהיה קודם. ממש לא. כן? זאת אומרת, אני וידוי, העתקתי אותו copy-paste. כן? וזה בסדר. הפעמים שהשתמשתי בדיטרייס בחיים שלי באמת במצב מציאותי, אני יכול לספור על יד אחת. כן? זה לא כלי שאתם תצטרכו בדרך כלל להשתמש בו אם אתם לא סיסטם אדמין, וגם בעיקר אם אתם לא סיסטם אדמין של סולאריס. כן? אז הסיכוי להשתמש בו הוא נמוך יחסית. אבל היופי עם דיטרייס, שדיטרייס הוא לא כלי בלבד, זה רק ההתחלה. דיטרייס הוא פלטפורמה כמו ג'אווה, עם שפת תכנות משלה, ועם API למעשה שאפשר להשתמש בו. וכל הכלים האלה, כאשר אתם עושים man-k דיטרייס, אתם יכולים לראות רשימה של כלים. וכל הכלים האלה בנויים על הכתפיים הענקיות של דיטרייס. וכאשר אני אומר כל הכלים האלה, אני לא מתכוון לכל הכלים האלה. אני מתכוון לאלה, ואני מתכוון לאלה. כן? זה ממשיך. טוב, הלכתי קצת קדימה מדי, לא עד כדי ככה כאלה. אבל יש הרבה כלים. ואנחנו יכולים למעשה, בעזרת הכלים האלה, לקבל גישה לכמעט כל דבר לגבי זה. נניח, אני יכול לראות analyze disk IO by process, ממש כמה disk IO קורה לפי הפרוסס ספציפי. אז למשל פה, read write bytes, כן? אני יכול לראות by process ID. אני יכול להשתמש בכלי הזה, בשביל לראות כמה בייטס כל פרוסס, כמה קריאות הוא עושה וכמה בייטס הוא קורא, כל פרוסס, ולמיין את זה. וממש לראות שסנטינל ממש מגזים עם הגישה שלו לדיסק, כן? ושצריך להעיף אותו קיבינימט, כן? אז יש הרבה מהדברים האלה אפשר לראות ישר, פשוט עם פקודה אחת, בלי להתעמק יותר מדי בדיטרייס, עדיין להשתמש בו. ואם אנחנו רוצים יותר מידע, אז עוד פעם נמשיך עם הגישה של דיסק אקסס, אני יכול ללכת לכלי כמו IO Snoop, שגם הוא נותן גישה לראות ממש איזה פרוסס, איזה בלוקים הוא כותב, כמה גודל, כל דבר. וזו גישה פשוט הרבה יותר טובה, להבין מה פרוסס עושה במחשב שלנו. אז אם יש לכם בעיות של IO ודברים כאלה, אם יש לכם בעיות שפרוסס לוקח יותר מדי CPU, אבל לוקח את זה רק במחשב ספציפי ולא במחשב אחר, אם יש לכם בעיות שבהם יש גישה מסוימת לקובץ ואתם לא מבינים למה ומי ניגש אליהם, כי זה יכול גם להוציא לכם סטאק טרייסים של מי קורא לכל דבר, שמגיעים כל הדרך עד לתוך ה-JVM. אז זה הכלי שאתם יכולים להשתמש בו בשביל לעשות את כל הדברים האלה. אבל כמו שאמרנו, הבעיה הגדולה ביותר שלו זה שהלינקס הוא לא קיים. אז הלינקס, יש לנו פתרון קצת אחר. עכשיו, אני מאוד אהבתי את המים הזה, גם כי זה נכון לגבי יוניט-טסטים, אבל גם כי הוא מאוד נכון לגבי S-Trace. כי זה מאוד מזכיר לי את S-Trace. S-Trace עובד, כן? בערך ככה. כשמשתמשים ב-D-Trace, אז כאילו D-Trace הוא באמת כלי מדהים, ואז יש S-Trace וזה מרגיש עלוב לידו. אבל הוא עובד, הוא כלי טוב, ואנשים אוהבים אותו. למרות. עכשיו, אני יודע, סאן וכל זה, ואני אפילו בא בחולצה של סאן היום והכל, אז S-Trace, ניחוש אחד מי כתב את S-Trace. נו באמת, ניחוש אחד. סאן, ברור שסאן. נתתי לכם את הרמז, החלתי אתכם את זה בכפית. סאן בשנת 93 כתבה את S-Trace. אז גם D-Trace שנכתב עשור אחר כך וגם S-Trace שניהם באו מסאן ופשוט, כן, שולטים בתחום. עכשיו, יש גם מלא כלים אחרים בסגנון הזה, לא סתם בחרתי S-Trace, D-Trace, יש B-Trace, יש זה, וכל פעם כאילו שאני עושה את ההרצאה הזאת, אז מישהו אומר לי, למה לא הזכרת את מה שמו Trace? כי יש מלא, כן? אז אני עושה את ההרצאה הזו בעיקר בשביל לתת לכם את הפסיק, הקצה של המזלג של מה אפשרי לעשות עם הכלים האלה. ו-S-Trace הוא למעשה מה שקיים לנו בלינקס. וזה בעיקר הסיבה שהוא פופולרי, כן? הוא מאוד שונה מ-D-Trace, למרות שהשמות שלהם דומים והכל. המטרה שלו זהה, המטרה שלו היא לדבק דברים כאלה, לדבק סיטואציות, אבל הוא
עדיין לא אותו דבר. הוא מבוסס גם, אם כבר מדברים על הסלט טרייסים, אז הוא מבוסס על kernel extension בשם ptrace, שבו גם משתמשים עוד הרבה כלים אחרים. וזה חשוב להבין, לא כל כך בגלל שאנחנו צריכים לשמוע עוד שם של מה שקוראים לו עם טרייס משהו, אלא בגלל שזה אומר שהוא לא צריך root privileges. זה משהו שיכול לרוץ ברמת user, שזה נחמד, אנחנו לא צריכים לעשות sudo, לא צריכים לעשות שום דבר כזה. אבל יש לזה חיסרון אחד מאוד גדול, אי אפשר להריץ אותו בפרודקשן. אפשר, אם אתם לא אוהבים את היוזרים שלכם, אפשר לגמרי להריץ אותו בפרודקשן, אבל הוא מאוד מאיט דברים. כן, אפילו אם אתם עושים זה, לא הייתי ממליץ לפרודקשן. אז S-Trace הוא כלי הרבה יותר פשוט. ואם אנחנו נסתכל לפקודה, תראו שזה הדבר הכי טריוויאלי שאתם יכולים להפעיל. אתם פשוט מריצים את הפקודה, במקרה הזה פקודה Java טריוויאלית שאני מריץ, זה ממש ברמת Hello World, זו תוכנה שמחשבת Prime Numbers, והיא לא עושה כמעט I או היא לא עושה כמעט שום דבר. אני מריץ אותה עם S-Trace ואני מקבל את כל האוטפוט הזה. עכשיו, מה ש-S-Trace עושה, כל קריאה שאנחנו עושים לקרנל, מדפיס. זאת אומרת, אני אישית לא אוהב לעשות יותר מדי לוגים. יש גם הרצאה על גבי זה, אם כבר מדברים. אז בלוגים זה דרך מאוד מאוד טובה של חברות כמו לוגזיו לקח מאיתנו כסף. אז במקרה, כשאתם מוגזם. סליחה לחברה מלוגזיו. אני ידעתי שיש אנשים בקהל, אז כאילו נתתי פרגון. אז בכל אופן, לא צריך להגזים עם לוגים בדרך כלל, כן? למה? כי אני יכול לייצר לוגים אוטומטית. כן? אם יש לי בעיה מסוימת, אני פשוט יכול להריץ עם S-Trace או עם כלי כזה, ולמעשה לקבל לוגים מאוד מאוד fine-grained. אז כמובן זה לא תחליף לחלק מהלוגים וזה, אבל זה ממש מראה לי בדיוק כל קובץ שניגשים אליו, גם ברמת ה-JVM עצמו לאיזה קבצים הוא ניגש, וזה מאוד משמעותי, כי כאשר אני מדבק דברים שהם ב-Native Code, או ב-JVM Code עצמו, זה יכול להיות מאוד משמעותי. לדוגמה, סיטואציה שמאוד נוח לדבק עם S-Trace, כאשר אני מריץ אפליקציית Spring Boot, והיא עובדת במחשב אחד ולא עובדת במחשב אחר, כן? רוצים לדבק, מריצים ב-S-Trace, משווים את האוטפוט בין שניהם, המחשבים נראים זהים. ואז אני רואה שהוא ניגש באחד מהם לפרופרטיז פייל שבהום דירקטורי, שספרינג בוט, אני לא יודע אם אתם זוכרים את הסדר המטורף הזה של פרופרטיז לקחת מפה, משם, מזה, אתם יכולים לשים פרופרטיז בהום דירקטורי וזה משנה את הכל. אז ב-S-Trace אני ממש אראה שיהיה לי open של קובץ, ואני יכול לפי ה-open של קובץ לדעת איזה קבצים האפליקציה ניגשה אליהם ופותחת ואיזה היא קוראת. ואני יכול לראות שרת אחד היא ניגשת לקובץ אבל לא מצליחה למצוא אותו, בשרת אחר היא כן מצליחה למצוא אותו והיא קוראת אותו. וזה ה-value ב-S-Trace, אני יכול ממש לראות בדיוק מה האפליקציה עושה מתחת לפני השטח, אני יכול לראות מה ה-native code שלה עושה מתחת לפני השטח, כן? שזה משהו, ואני יכול לראות מה הספריות שלה עושות מתחת לפני השטח. שאלו דברים שבדרך כלל נסתרים ממני אפילו בתוך הדיבאגר, כי אני לא אכנס לכל הספריות, לכל העומק, עד כדי ככה לתמיד. אז זה מאוד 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 useful בדיוק לסיטואציות האלה. פה ספציפית רואים ה-JVM עצמו ניגש לקובץ, והוא לא נמצא והוא מקבל חזרה error. אבל זה עדיין דבר תקין, זאת אומרת זה חלק מתהליך תקין של ה-JVM, זאת אומרת אז לא כל דבר שהוא error פה אומר שהוא error, צריך ללמוד לקרוא גם את הסינטקס פה של ה-open stat וכל הדברים האלה, אבל מהר מאוד לומדים את זה, זה דברים מאוד פשוטים. הבעיה שכמות כזו של output מאוד מאוד מעטה, ואפילו אם אתם עושים דיבאגינג עם הדבר הזה, זה מאוד מאוד מעט את האוטפוט. אז אם אתם יודעים מה אתם מחפשים, אתם יכולים להגביל שהוא רק ידפיס API'ים ספציפיים, כמו למשל אני יכול להגדיר פה שהוא רק ידפיס את כל האופנים. אני רוצה לראות לאיזה קבצים אני ניגש. ואז ידפיס רק את הגישות לאופן ומה קורה עם זה. ושום דבר אחר, וזה ירוץ יותר מהר, יהיה פחות רעש בתוך הקונסול. כן? מגניב, שאלות על D-Trace, S-Trace? כן. זה רק בלינוקס או יש אותו גם במק? S-Trace יש גם במק נדמה לי, אבל זה לא, יש D-Trace. כן, לא, אתה אומר שצריך כן, כן. אני חושב שאתם צריך להתקין אותו עם ברו, אני לא ניסיתי. אני בעיקר S-Trace, כאילו, ברגע שאתה נוגע ב-D-Trace קשה לי ללכת חזרה ל-S-Trace. אבל אתה יכול להתקין אותו בברו מקסימום, אם אתה רוצה. זה לא, אני לא חושב שהוא בא built in. אז דיברנו כבר ש-S-Trace אפשר להשתמש בו עם Java,
כן? אבל Java עצמה, מבחינת היכולות שלה, יש לה התנהגויות מסוימות שהן פחות תואמות ל-S-Trace, כן? אחד מהדברים הבסיסיים זה heap, כן? אנחנו ב-Java לא עושים אלוקציות אמיתיות למעשה. כאשר אנחנו עושים malloc ב-C, זה עושה אלוקציה בזיכרון, באזור, וזה ממש system call. ב-Java, אלוקציית זיכרון קורית בהתחלה, תופסת בלוק, ואז מחלקת אותו ל-threadים, וזה תהליך שלם, וזה הכל כאילו, process Java עצמה עושה את העבודה, לא המערכת הפעלה. threadים, מאז Java נדמה לי 1.1, הם נייטיביים, ואז הם סבבה מתחלקים יפה, אבל ב-Java 21 אנחנו הוספנו virtual threads, ש-virtual threads הם לא בהכרח מתמפים לאותו thread באותה צורה, ואז דברים יכולים להיראות מוזר בתוך API מסוימים שאתם תשתמשו בהם. אז קחו את זה בחשבון שההתנהגויות האלה אולי יהיו קצת שונות. שאלות לגבי זה? אוקיי. מי מכיר פה Git Bisect? יש, וואו, 4. אוקיי. אז קודם כל ראו את כולכם under notice כרגע, כי זה ממש כלי שחייבים להכיר, כי שלא כמו הכלים האחרים פה, יש סיכוי דווקא לא כל כך רע שתשתמשו בו לאורך החיים שלכם, כי הוא כלי מדהים. במיוחד אם יש לכם צוות גדול, הוא כלי ממש מדהים. ואני אספר משהו שמש קרה לי בשבועיים האחרונים. לקוח יצר איתי קשר, ואמר, יש רגרסיה במערכת שלכם. כן? סבבה, לקוח אנטרפרייז, אז אין ברירה, אני חייב להקשיב לו. אוף, שונא את אלה. אבל הם משלמים הרבה מה לעשות. אז אני בסדר, מתחיל להסתכל על הבעיה, הוא אומר זו רגרסיה. כן? משהו הפסיק לעבוד. מתי הוא הפסיק לעבוד? הבילד האחרון שלנו שעבד היה לפני 1.5 שנה. זאת אומרת שאני צריך ללכת על 1.5 שנה של קומיטים, ולמצוא איפה קרתה הרגרסיה. ובשביל לעשות זה עוד יותר מעצבן, זה בקוד שהוא deprecated, כן? שהוא יודע שהוא משתמש בקוד deprecated, והוא עדיין משתמש בו ולא מוכן לשכתב אותו. אז אף אחד אחר לא ישתמש בזה, ואף אחד אחר לא אמר לנו שיש בעיה. כיף. מה עושים בדבר כזה? אז בשביל זה יש לנו את Git Bisect, והוא כלי שמיועד לדבג רגרסיות. שרגרסיות זה כשמשהו הפסיק לעבוד באיזשהו שלב. ואיך שהוא עושה את זה, הוא עושה את זה די בצורה דומה לאיך שפעם היינו עושים את זה. פעם בימים עברו, היינו הולכים ל-QA, אומרים לו יש רגרסיה, ואז ה-QA היה מתחיל שולף גרסה מאוד ישנה, ופשוט הולך לאורך ה-revisions עד שהוא היה מוצא את ה-revision שבו זה הפסיק לעבוד. ואז הוא אומר לנו, הקומיט הזה דפק את הבעיה, ואנחנו אומרים לו תודה על עבודתך הקשה, איש QA, ועדיין משלמים לו ממש קצת בתור בונוס על זה שהוא עבד נורא קשה. הבעיה, שזה היה תהליך מאוד ידני, מאוד נתון לטעויות, לפעמים אנשים יהיו מתבלבלים פה, ובלגן. אז אוטומציה הייתה דבר מאוד נחמד, אבל אי אפשר היה לעשות את זה בזמנו לפני שגיט הפך להיות הסטנדרט. בגיט אנחנו יכולים לעשות דבר כזה מגניב, שזה Git Bisect, ופה אנחנו יכולים להפעיל אותו על ידי Git Bisect Start, ולהגדיר לו את הרוויזיה שהיא רוויזיה נכונה. כן? אז במקרה הזה, זה דבר שעשיתי קודם, לא הדמו, לא המצב הזה של 1.5 שנה של קומיטים, זה קומיטים יותר קצרים. אבל פה אני מגדיר את הרוויזיה שהיא טובה. כאילו, לפני כמה זמן היה גרסה שהייתה טובה. וזה ממש ה-SHA של הגרסה הזו. ופה אני מגדיר את הגרסה שהיא בעייתית. עכשיו, שימו לב שפה אני לא נותן version, אני לא נותן לו פה SHA, כי by default הוא הולך להד. זאת אומרת, הגרסה הנוכחית שבורה. כן? אז אני יכול לתת לו פה פרמטר גם, אבל אני לא חייב. זה למעשה אותו דבר כמו להגיד שההד לא בסדר. ואז אני יכול פשוט להתחיל להריץ אותו. עכשיו שימו לב שהוא קופץ ל-revision. בגלל שזה סתם מספר, זה לא בהכרח אומר לכם הרבה. אבל ה-revision הזה הוא לא ה-revision הבא אחרי ה-revision הגוד. הוא לא הולך אחד-אחד. מה שהוא עושה, תשימו לב, יש לי פה 8 רוויזיות בין ה-good וה-bad. 8 גרסאות שיצאו בין הגרסה שעבדה והגרסה שהפסיקה לעבוד. אבל הוא אומר לי שנשארו לי רק 3 צעדים. למה זה? כי הוא קופץ. הוא עושה את הדבר החכם, שזה לא ללכת אחד-אחד לאורך versions ולבדוק, אלא לקפוץ לאמצע,
ואז פה אני צריך להגיד לו אם הגרסה הזו היא good או אם היא bad. ואם היא good, אז הוא ילך קדימה, ואם היא bad, הוא ילך אחורה. וככה הוא למעשה עושה אלימינציה כבר להרבה מאוד גרסאות באמצע, והוא לא צריך לעבור 8 גרסאות, הוא רק עובר 3 גרסאות בערך, עד שהוא ימצא את הגרסה שבדיוק, את הקומיט שבדיוק שבר את הכל. עכשיו, זה נחמד. בסך הכל בסוף כשאנחנו מסיימים את זה, אנחנו עושים git bisect reset וסיימנו עניינים. זה נחמד, לא משהו מעניין עד כדי ככה. אבל, אם יש לי יוניט טסט, שבו אני יכול לשחזר את הבעיה, לבדוק אם הבעיה קיימת בגרסה הזו, ואני יכול לעטוף את זה בשל סקריפט, כמו שאני עושה פה, אז אני יכול לעשות קסם אמיתי. וזה git bisect run. וזה אומר שאני יכול לתת ל-git bisect לרוץ, לבדוק בשבילי אחת את כל הגרסאות, למצוא את הגרסה שיש בה את הבאג, בזמן שאני בזוזוברה אוכל, ונותן למחשב לעבוד לבד, שזה איך שצריך לעבוד. אולי לא בזוזוברה, אולי מקום אחר, כאילו, pick your favorite. ואז למעשה, כמו שאמרנו בשקף הראשון, our Lord and Savior git bisect, כן? הוא פותר את הבעיה ונותן לנו למעשה בדיוק איפה היה הבאג. וזה להיט מטורף בעיניי, זאת אומרת, כן. אבל מה אם הטסט לא היה קיים בגרסה של... מצוין, שאלה מאוד טובה, אני אחזור עליה לצופים בבית. מה אם הטסט לא היה קיים בגרסה ההיא? בדיוק. צריך להגדיר אותו מחוץ לרפוזיטורי, כן? צריך לכתוב את הטסט מבחוץ, צריך לכתוב את השל בצורה כזו שיעתיק את זה, ושיריץ את הטסט, כי אחרת באמת זה לא יעבוד. כן. מה פה אם הבעיה היא לא התחילה בנקודה אחת, וממנה הייתה בצורה רציפה, אלא היו תיקונים... הלכה, חזרה, מה אם בעיה הלכה, חזרה, לא חזור, זה, אכלת אותה. זה מצב לא טוב. צריך למצוא, הוא מוגבל מהבחינה הזו, אתה צריך בעיה הגיונית, כן? שיש לה איזושהי ליניאריות מסוימת ורגרסיה ספציפית. אם זה רגרסיות נפרדות שנתקלות, הוא ימצא לך אחת מהבעיות האלה, הוא לא ימצא לך את הכל, הוא לא ירוץ, כי הוא לא רץ על הכל גם. יש לו מגבלות, כן? אולי הכלי git bisect AI הבא. עוד שאלות? anyway, כלי סופר חשוב להכיר, וזה אני מבטיח לכם שתשתמשו באיזשהו שלב בקריירה, אם אתם לא תעברו בינתיים ללפלנד או משהו. מישהו פה שמע על JHSDB. אוקיי. הנה, בן אדם אחד מבחוץ, כאילו, שמע על JHSDB. כן. וזה לא מפתיע, כן? אף אחד לא שמע על JHSDB, והסיבה זה Java 9. Java 9 הייתה, נקרא לזה אסון, וזה היה ריליס שהוא כאילו כמו שאב את כל החמצן מתוך זה בגלל המודיולס, בגלל שהוא שבר כל כך הרבה דברים וזה, אז הכל כאילו היה ריליס נורא, טראומטי עד היום, אני לא התאוששתי ממנו, אני לא אסלח להם. ה-Windows 98 של פרפקט, כן, ה-Windows 98 של Java זה Java 9. או Windows, אפילו הייתי אומר מילניום. ויסטה, כן, משהו מודרני יותר בשביל הקהל פה, הם צעירים. אז Java 9 היה ריליס כזה, או היה ויסטה שלנו. ובגלל זה, אז דבר שבאופן רגיל היה תופס את כל הכותרות, כמו JHSDB, לא תפס את הכותרות, אבל יש לזה עוד סיבה. הסיבה זה שאורקל הגדירו את זה ככה. עכשיו, אני מבין את המילים האלו שכתובות פה אינדיבידואלית, להבין מה זה עושה, אין לי שמץ, כן? זה סלט מילים שלא אומר לי שום דבר על המוצר הזה ומה הוא עושה, כן? זה בסדר, אני מבין את המילים, מה זה לעזאזל עושה? אז כאשר עושים help זה נותן קצת יותר, ומה ש-JHSDB עושה, הוא למעשה נותן לנו כמה כלים נפרדים שארוזים בתוך חבילה אחת, שאנחנו יכולים להשתמש בהם, בשביל למצוא כל מיני דברים מגניבים לגבי ה-JVM שלנו. ונתחיל עם הכלי הכי בסיסי, שזה Debug D. עכשיו, Debug D מאפשר לנו לעשות Debugging לפרוסס. עכשיו, כולם, וואו, אני יכול לעשות Debugging לפרוסס, לא יכולתי לעשות את זה קודם, איזה כלי מדהים,
לא להאמין, אני בא להרצאה של Java.il ולמדתי שאני יכול לעשות דיבאגינג לפרוסס. מדהים, נכון? אז זהו, יש לו שני יכולות נורא נחמדות שלא היה לנו קודם. אחד, אתם יכולים לעשות את זה לפרוסס שרץ. מה זה אומר? הרצתם אפליקציה, ואותה אפליקציה הרצתם אותה בלי דיבאגינג, כן? במקרה. ואז שחזרתם את הבאג. במקרה, לא התכוונתם, בטעות, רק השתמשתם באפליקציה ופתאום הבאג ישתחזר. רגע, אני רוצה לשים ברייק פוינט. איך אני שם ברייק פוינט? אני הרצתי את האפליקציה, אני רוצה לראות מה קורה פה, אני רוצה להוציא סטאק, אני רוצה משהו. אי אפשר, הרצתם בלי דיבאגר. אז בשביל זה יש דיבאג D. ואתם יכולים ככה להיכנס באמצע עם דיבאגר לפרוסס שהרצתם סתם ככה, ולהתחיל לדבק אותו. מעבר לזה, יש משהו שמתי מעט מכם אני מניח השתמשו, למרות שנראה לי שזה קרה לכולנו. פעם התרסק לכם ה-JVM, אני מניח, לכולם מתרסק ה-JVM אם שיחקתם איתו מספיק, ואם לא, אז לא שיחקתם איתו מספיק. קורה, אין מה לעשות. זאת אומרת, יש מה לעשות, לתקן את הבאגים, אבל כן, קורה. עכשיו, כשה-JVM מתרסק, אז הוא עושה דבר נחמד שקוראים לו core dump. זאת אומרת, הוא זורק למעשה את הסטייט שלו לאיזושהי נקודה, שאתם יכולים לקחת את ה-core file ולפתוח אותו. עכשיו, בדרך כלל אתם תיקחו את ה-core file, תיתנו אותו בבאג רפורט לאורקל ושלום על ישראל. אבל הקטע הממש שווה זה אם אתם תמצאו איך להימנע מהבאג הזה, ותבינו את הבאג הזה ותבינו איזה API גרם לזה ומה קרה שם. וה-Debug G נותן לכם את האפשרות לפתוח core file לדיבאגינג. זאת אומרת שאתם יכולים להסתכל בפנים, לדבג את ה-core file ולהבין איך ה-JVM מתרסק. כן? וזה סופר קריטי אם אתם כותבים native code, כי אז אתם בכלל מרסקים את ה-JVM לפעמים, ואז אתם רוצים באמת אפשרות לדבג את זה. וזה באמת השוס הכי גדול של הכלי הזה. אם אתם כותבים native code ואתם רוצים ממש לחפור פנימה, לאיך הכל יתרסק ולמה קרה. אז איך שאנחנו משתמשים בזה זה ככה, אני ממש יכול להריץ את זה, לתת לזה process ID, והוא מתחבר ל-process ID ונותן לי לעשות לו דיבאגינג. עכשיו, לעשות לו דיבאגינג זה דבר אחד, כן? אני יכול להתחבר אליו ולעשות ממש דיבאגינג באופן רגיל, כמו שאני עושה עם כל דיבאגר, אבל אני גם יכול להשתמש בכלים אחרים של JSDB, בשביל לשלוף משם מידע, כן? ואני תכף עכשיו ממש אדבר על JStack, שזה הכלי הבא שאנחנו מדברים עליו. ש-JStack הוא בדיוק מה שהוא נשמע. הוא מאפשר לי לבוא לפרוסס Java, ולשלוף ממנו את כל הסטאקים של כל הטרדים, עם כל מיני מידע לגבי ה-JVM וכל שאר הדברים שאני הייתי רוצה. מגניב, ממש נחמד, וזה סופר value כאשר אתם מדבגים אפליקציה שהיא לא אפליקציה שלכם. אני הרבה פעמים משתמש באיזושהי אפליקציה third party שהיא כתובה ב-Java, כן? ויש באג. אז במקום לבוא ולהגיד, זה לא עובד למפתח, כאילו להתלונן לו, כן? מי קיבל פה פעם? It doesn't work בתור תלונה ממפתח אחר, כן? כשמפתח אחר נותן לי באג ואומר, it doesn't work, בא לי לתת לו... כי מפתחים אסור להם להגיד כזה דבר. יוזרים אני מבין שהם אומרים it doesn't work, אבל אם אתם באים למפתח אחר ואתם אומרים לו it doesn't work, וזהו, בלי שום קונטקסט, בלי כלום, אז אתם צריכים עונש רציני, אוקיי? זה צריך להוריד לכם דרגות תכנות, כן? אז פה, אם אתם רוצים לעלות לדרגת רמטכ"ל של זה, אז צריך דבר כזה. כי אם אתם פותחים אישו למפתח ונותנים לו את האוטפוט של הדבר הזה, אתם מלכי העשור ויציעו לכם עבודה בחברה של אותו, זה כדי לעזור להם לתקן את כל הבאגים שלהם. JMap הוא המקבילה של JStack, אבל הוא נותן לכם map של הזיכרון. ואז אם יש לכם אפליקציה שהיא תוכנת זיכרון, שעושה זה, שלא מבצעת כמו שצריך וזה, יכול להיות שהדבר הזה בדיוק ייתן לכם את העזרה שאתם מצפים. הוא ממש אומר לכם כל מיני פרטים לגבי הזיכרון, אבל יותר מזה, הוא גם מאפשר לכם לכוון דברים כמו GC ודברים כאלה. כן? אם אתם יושבים על האפליקציה שלכם ואתם רוצים להבין מה קורה מבחינת ה-GC, כמה כדאי לי לכוון, לשחק קצת עם הפרמטרים, זה מאוד useful. יש לו גם עוד מוד שהוא מוד היסטוגרמה, שהמוד היסטוגרמה שלו מאפשר לי ממש לראות איזה אובייקטים יש, כמה הם תופסים כל אחד וכל הדברים האלה. ממש ממש useful בשביל למפות את הזיכרון. עכשיו, כל הדברים האלה קיימים גם בכלים חיצוניים, אבל היופי הוא שזה כלי נורא נורא פשוט שנגיש לכל מפתח Java, שאתם יכולים לחבר אליו אוטומציות,
בשביל לשלוח לכם מידע. אתם יכולים שלקוח שמתלונן ואומר, רגע, יש לי בעיה, להגיד לו, רגע, תכתוב את הפקודה הזו בקומנד ליין, תעשה copy-paste, תשלח לי את האוטפוט של זה. כן? הוא לא צריך להפעיל איזשהו כלי שזה ויזואלי, להוציא פרטים וכל הדברים האלה, הוא פשוט יכול להשתמש בכלים האלה, בשביל לתת לכם הרבה מאוד פרטים שהם useful. JInfo הוא פחות שימושי פה, הוא כלי שנותן לכם מידע מסוים לגבי הסביבה. אז אם יש משהו שעובד במחשב אחד ולא עובד במחשב אחר, אז JInfo פשוט מדפיס פרטים על ה-JVM, כן, כל הוורסיות, כל הזה, הדברים שנמצאים בתוך הפרופרטיז, כל הדברים האלה, ואז אתם יכולים להשוות ולראות מה ההבדל בין שני מחשבים, בין שני JVM'ים. נחמד, לא משהו זה. JSnap הוא קצת יותר מעניין, כי הוא מאפשר למעשה לקבל את כל המידע הסטטיסטי לגבי JVM שרץ, וזה באמת מעניין כשאתם נתקלים ב-core dump, זה מעניין אם אתם רוצים לכוון באמת עוד הפעם, GC parameters ודברים כאלה, thread pool sizes, דברים כאלה. אז אתם יכולים ממש להסתכל על מה היוטיליזציה של JVM, ולהבין, רגע, אני יכול לקבל יותר מה-JVM הזה, אני צריך להוריד קצת מהדברים מה-JVM הזה, אני צריך להגדיל thread pools, אני צריך לעשות דברים זה, ככה אתם יכולים לראות באמת כמה דברים קרו בתוך ה-JVM שרץ לאורך זמן. הדבר האחרון שנדבר עליו, יש גם CLI דיבאגר, שאני לא אדבר עליו כי למרות כל מה שנראה היום, אני ממש לא אוהב לעבוד ב-CLI, כן? אני יודע, הפתעה גדולה, כן, אני אוהב גוי, אז אני מדבר על הגוי. עכשיו, אם תשימו לב, זה לא נראה כמו אף דיבאגר שהשתמשתם בו בעבר, כי זה לא דיבאגר רגיל. קוראים לזה גוי דיבאגר, כי הוא בנוי לדבג, אבל הוא לא באמת step over דיבאגר כמו שאנחנו רגילים. הוא נותן לנו אפשרות להשתמש בכל הכלים האחרים שיש לנו פה, לקבל תמונה של הזיכרון, ושימו לב, תמונה של הזיכרון הנייטיבית ממש, אנחנו יכולים לקבל פה, הלייזר פה לא, הנה. אז ממש יכולים לקבל פה את התמונה של הזיכרון, ולראות באמת איפה ממש כל הדברים נמצאים בזיכרון, וזה סופר שימושי כאשר אתם מדבגים דברים כמו קראשינג בנייטיב. כן, אם נניח נייטיב קוד שלכם, אני לא יודע אם פעם ניסיתם לדבג את זה, זה ללכת בין הדיבאגר הג'אווי לדיבאגר הנייטיבי ולנסות לגרום להם לעבוד בהרמוניה, זה פשוט בלתי אפשרי. ופה אתם למעשה יכולים להבין מה קרה כאשר היה כזה קראש, שערבב נייטיב וג'אווה קוד, כן? אבל זה גם טוב לכל שאר הדברים שאתם יכולים לשלוף. זאת אומרת, הוא פשוט כלי ויזואלי שמראה לכם את כל הדברים האלה באופן רגיל. שאלות לגבי זה? כן. איך מחברים את הדיבאגר? אתה פשוט מחבר אותו לפרוסס ID. כשאתה פותח אז יש לך פייל ואז אתה יכול לחבר אותו או דרך פרוסס ID או לפתוח core dump, מה שיש לך פייל מניו, פייל open, core או לבחור פרוסס ID ואתה כאילו נותן לו בתור פרמטר. אתה צריך אקספורט כאילו. אתה צריך לרוץ על המחשב שבו זה, כן? או לעשות, אתה יכול להתחבר רק בתוך המחשב עם הגוי זה, עם ה-CLI אתה יכול להתחבר כאילו SSH ולעשות CLI דיבאגינג, שכן, זה קצת יותר בלגן. זה כלי כאילו שהוא בנוי בעיקר למצבים שאתה מדבג קראש של ה-JVM, זאת אומרת זה כלי שאורקל בנו בשביל לדבג את ה-core dumping שהם מקבלים מאיתנו, כן? וזה מאוד שימושי גם לנו, כי אנחנו גם קורא לנו קריאה של JVM, ועדיף שאנחנו נפתור את הבעיה הזו לפני שאורקל תיקח את השנה לעשות אבליואציה לבאג. אז זה מאוד שימושי בדיוק לסיטואציה הזו. עוד שאלות? אוקיי. Wireshark אנשים מכירים? כולם מכירים Wireshark, וואו, כמעט כולם. מגניב, אז אני ממש לא צריך לדבר עליו יותר מדי, כלי פנטסטי. מי שלא מכיר אותו, כמובן עדיף לכם להשתמש בכלים כמו Browser Inspection Tool, הוא הרבה יותר טוב מ-Wireshark לדברים הספציפיים האלה, אבל במצבים הנדירים האלה שאין לכם, כמו למשל במובייל אפליקיישנס, או במצב של Custom Clients וכל הדברים האלה, אז אנחנו תקועים ו-Wireshark הוא כלי פנטסטי בדיוק בשביל הסיטואציות האלה, וכאשר אנחנו פותחים אותו, אנחנו צריכים לבחור את הנטוורק שעליו אנחנו רוצים להסתכל, על הרשת, על הספציפית שאנחנו רוצים להסתכל. בדרך כלל אנחנו הולכים ל-EN0, לנטוורק עצמו, אבל אם אנחנו עובדים לוקלית, אז אנחנו צריכים להשתמש בלופבק דווקא בשביל להסתכל עליו, שזה מה שאני עושה פה.
היופי הוא שאנחנו יכולים לראות בדיוק כמה טראפיק יש לנו בכל דבר, וזה מאפשר לקבל איזושהי תחושה של על מה אנחנו רוצים להסתכל. בדרך כלל, האוטפוט פה הוא בכמות מטורפת, מאוד לא נוח להשתמש בו ככה, out of the fire hose, אז חייבים ללמוד איך להשתמש בפילטרים. היופי הוא, יש שם code completion ממש נחמד לפילטרים, ואפשר בקלות אפילו בלי כמעט לקרוא את הדוקומנטציה, להבין מה צריך לכתוב פה. ובמקרה הזה סיננתי את זה רק לראות את הדברים שב-80-80, ואני יכול לסנן עוד יותר עם OR, עם AND, ולהגדיר שאני רוצה רק HTTP connections. ואז אני רואה למעשה ממש את ה-requests שהולכים דרך ה-wire, ואני יכול לראות request JSON לאובייקט, והיופי הוא שהוא ממש מפרמט JSON בצורה כמעט כמו הבראוזר, כמובן לא טוב באותה מידה, אבל הוא ממש נותן לנו את כל מה שאנחנו צריכים, והוא יודע לזהות פרוטוקולים בצורה מדהימה. כלי מדהים, אבל עם בעיה אחת ממש ממש קשה, שהוא בעייתי להריץ אותו באזורים מסוימים. נניח, אני לא יכול להיכנס לבנק ולהריץ שם Wireshark, כן? זאת אומרת, אני יכול להתאשר מאוד, אבל זה לא יהיה מוסרי כל כך, ואני יכול ללכת לכלא, אם אני אנסה. אז זה לא כדאי. אבל יש לזה פתרון מאוד יפה, וזה TCP dump. ש-TCP dump למעשה הוא המקבילה של Wireshark, רק בלי כל ה-Wireshark. והוא למעשה מאפשר לנו לתפוס את כל ה-output של הרשת בתוך סביבה שהיא restricted יותר. הוא עדיין דורש root privileges ודברים כאלה, אבל אני יכול פשוט לבקש מסיסטם אדמיניסטרטור בבנק או במקום כזה שדורש security מסוים, להריץ אותו בשבילי, ואז אני מבקש ממנו את הפרמטרים מסוימים, על מה להסתכל, על איזה רשת, לאן לכתוב את האוטפוט, ואז מפה והלאה הוא פשוט שומר את כל המידע עד שעושים Ctrl-C. ובשלב הזה אני יכול לקחת את האוטפוט שלו ולפתוח אותו בוויירשארק בתור קובץ. במקום ללכת להסתכל בנטוורק, אני יכול להסתכל על האוטפוט של הדבר הזה, שזה הקטע המגניב בוויירשארק, ואני יכול בעזרת זה למעשה לדבג משהו שקרה בדיעבד במקום אחר, בלי למעשה כל הבלגן שלי ייכנס לשם. אז כיוון שכולם מכירים כמעט את וויירשארק, אז אני מניח שאין יותר מדי שאלות עליו וזה. סבבה. אז יופי, טוב, אנחנו בדיוק בזמנים דווקא יפה, אז בשביל להתכנס. בואו, עד עכשיו אני דיברתי על הכלים האלה בצורה שהיא קצת אבסטרקטית. תיארתי לכם כלים, דיברתי, זה כלים שהם קצת כבדים. מה שצריך לחשוב עליהם זה על בתור חלק מאורקסטרה, כשאנחנו עושים דיבאגינג. זאת אומרת, יש לנו כלים כמו כלי קרו ודברים כאלה שמאפשרים לנו לתפוס את ה-request מצד אחד, ויש לנו את הכלים האלה מהצד השני שמאפשרים לנו למחוץ ביחד את הבאג. זאת אומרת, נניח אני עושה קרו על Web Service, ואז אני רוצה לראות שהוא הולך באמת ל-Web Service הבא, ואני יכול לבדוק את זה עם Wireshark, או עם dtrace, או עם strace, או עם כל דבר אחר, אני יכול לראות שהוא באמת לוקח את המידע שהעברתי אליו, ומעביר אותו הלאה. וככה למעשה אפשר למצוא הרבה באגים שבאופן רגיל לא היינו מוצאים. אני אתן דוגמה קלאסית שנתתי שקראתה לי לפני כמה שנים עם Wireshark, היה לי request שעבד ממקום אחד ולא עבד ממקום אחר. ולא הצלחנו למצוא למה. עד שישבנו עם Wireshark וראינו שהשני, זה שלא עבד, עשה chunked request מאיזושהי סיבה. והסרבר לא ידע להתמודד עם HTTP chunked request. כן? ואת זה לא יכולנו לראות בלי Wireshark. אז הכלים האלה נותנים לנו עוד פרספקטיבה מסוימת על איך ספרייה מתנהגת מתחת לפני השטח. כי אני לא יכולתי לדעת שהספרייה תעשה את הקוד לצ'אנקט פתאום. לא היה לי שום דרך לדעת את זה, אלא אם כן הייתי מסתכל ממש על הווייר. זה הדרך היחידה שגיליתי את זה. והכלים האלה הם בדיוק לבאגים מהסגנון הזה, כאשר אנחנו מגיעים אליהם, ויש הרבה מאוד כלים אחרים כאלה. אני, כמו שאמרתי, רק גירדתי את פני השטח.
ואני מקווה שזה נותן לכם איזשהו רגל מסוים, לפחות לכלי הטרייס ולכל הדברים האלה. אז תודה רבה לכולם, ואם יש שאלות. השאלה הייתה אם יש לי דוגמה שהשתמשתי בדיטרייס והוא עזר לי. אז הפעם האחרונה שהשתמשתי בדיטרייס במציאות הייתה על סולאריס, שעוד עבדנו על הדברים האלה, וזה היה בעיקר כאשר דיבגתי דברים בסימולטור שעשינו בלואיט בזמנו, ואז יכולתי באמת להריץ את זה על סולאריס, היה לנו בסאן מחשבי זה, וגם ווינדוס וגם זה, והוא היה פשוט, היה לנו בעיה שפשוט ה-UI לא הופיע באיזשהו שלב מסוים, שה-GL Surface לא עשה ביינד, והיופי שדיטרייס שם ממש יכול היה להיכנס לי לתוך הקוד הנייטיבי גם בג'אווה, ואז לא היה את הכלים האחרים של לדבג, והוא ממש נתן לי סטאקים כל הדרך לאירור בצורה מדהימה, כן? אבל, וזה היה עוד לפני התקופה שהיה אינטרנט כמו שיש היום, זה לא היה ChatGPT לשאול את השאלות האלה והכל. אז הייתי צריך להיעזר בכמה מהאקרים של סאן שם. אבל מאז רק נגעתי בו במק, ופחות יצא לי להשתמש בו. אני לא עובד על ווינדוס כל כך, אז לא זה. האמת היא, יש מישהו שהשתמש בדיטרייס. יש לך סיפור מעניין על דיטרייס? יש לי סיפור דווקא מעניין על אסטרייס. אסטרייס, אוקיי, אסטרייס אחר. כן, אסטרייס הוא יותר שימושי כי הוא רץ בלינקס, אז זה משהו שמשתמשים בו הרבה. ויש בלוגרית בשם ג'וליה אבנס, שכותבת הרבה על אסטרייס, וממש נחמד לקרוא את מה שהיא כותבת, כמובן גם אני כתבתי על זה, אבל היא מציירת יותר יפה ממני, בהרבה. אגב, ספציפית לדיטרייס, באסטרייס אז יש כלים שמבוססים EBPF, שבלינוקס עובדים, זה לא עובדים במק, ממש אפשר לתכנת איתם דיבאגינג פלוס יותר מתוחכמים אפילו מדיטרייס בעצם. כן, כן. לא לדייק, פשוט לינוקס. כן, כן. אז זהו, אני ישבתי קצת על eBPF, יחסית זה תחום שהוא חדש לי, eBPF. הבנתי שיש שם קצת בעיות, אבל לא התעמקתי בזה יותר מדי עדיין. שאלות? אוקיי, תודה.